пожаловать в нашу оптику. Я приглашаю всех вас в нашу оптику. עם משקפיים הכי מיוחדות, עם השירות הכי טוב. כן, יש פה זוג נפלא, אופרה וטל, שהם מדהימים ומשרתים את כולם, כמו שצריך, מעל ומעבר. אני קונה המון זוגות משקפיים, ורק פה, כי אני מרגישה שאני נמצאת בבית, אני מקבלת יחס אישי, אני מקבלת שירות מעולה, ואני מרגישה שזה אמיתי ומקצועי, וזה לא כמו תעשייה בבית הרושת. וטל תמיד תמיד פה בשבילי, ואני מרגישה ממש חלק ממשפחת רואים רחוק. בחנות האופטיקה רואים רחוק בתל אביב, מזה 19 שנה נותנים את היחס והשירות הטוב ביותר ללקוחות. ותבדקו אותנו.